שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדון אודות בלוטת התריס. ספר לנו מעט אודות הבלוטה. בלוטה אנדוקרינית הגדולה ביותר בגופנו, הבלוטה בעצם בצורת פרפר, מצויה אחרי פני הנשימה בצוואר, משני צידיה, ובעיקר כשבולעים, אז אחרי עצם הקריקואיד שנמצאת כאן, אז היא זזה כנגד הבלוטה עצמה, בעצם בזמן בליעה היא נעה ביחס לקנה הנשימה. בלוטת התריס נקראת גם בלוטת המגן, הטירו מהיוונית, טירואיד זה המגן. הבלוטה מפרישה הורמונים כגון טירוקסין, T4 וטריודוטירונין שזה T3, שמשפיעים בעצם על קצב חילוף החומרים והמטאבוליזם בעצם בגופנו, כך הם בעצם קובעים את המטאבוליזם הכללי בגוף שלנו, את חילוף החומרים הכללי בגוף שלנו, ומשפיעים על קצב הגדילה והתפקוד של מערכות רבות בגוף. המינרל יוד הוא מינרל מאוד מאוד חשוב, הוא מרכיב חשוב וחיוני לשני ההורמונים T3 ו-T4, ההורמונים הנ"ל בעצם נשלטים על ידי הורמון שמופרש מבלוטת ההיפופיזה שלנו במוח, TSH, נקרא Thyroid Stimulating Hormone, בזאת בלולאת משוב שלילי, כלומר כשייצור ה-TSH מדוכא, רמות ה-T3 ו-T4 עולות ולהפך. הורמון שלישי שמיוצר על ידי בלוטת התריס, הוא הורמון שנקרא קלציטונין, שתפקידו חיוני לוויסות רמות הסידן בדם, פעילותו בעצם מונע בפעילותו את שחרור יוני הסידן מהעצם, וכך מפחית רמות סידן בדם, וכך בעצם ניתן לעתים לטיפול באוסטאופורוזיס, כי הוא מגביר את הדנסיטי של העצם, הוא סופח סידן מהדם ומכניס אותו לתוך העצמות. גורמי תזונה חשובים לפעילותה התקינה של בלוטת התריס, ולהורמוניה בעיקר, אז הם בעיקר נוגדי חמצון וויטמיני B, לייצור תקין של הורמונים מסוג T3 ו-T4, כלומר טריודוטירונין וטירוקסין, הם בעיקר חומצת האמינו-טירוזין ופריטוקסין, מגנזיום, יוד, ויטמין B6, הם גם כן חיוניים לסינתזה של הורמונים תקינים. הנכם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו, לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם.